עושים כאן היסטוריה. בונים את ההיסטוריה של רחובות מחדש. מתחילים עם 2 בניינים, אנחנו לא עוצרים עד שנבנה את השכונה הזאת לתפארת. והחוויה של לזכור את מה שהיה ולדמיין את מה שיוצא היום, בעוד כמה דקות, הנה הדחפורים, יוצא לדרך, זו חוויה מדהימה. אז הצלחנו כולנו ביחד, קודם כל בזכותכם, בעלי הדירות, וזה באמת מבחינתי חלום שמתגשם. השינוי כאן אינו רק פיזי, הוא מהותי. הוא מבטא את המחויבות שלנו לאיכות חיים מתקדמת, לתשתיות מודרניות ולבניית קהילה שתשגשג במשך דורות רבים קדימה. אנחנו שמחים את השמחה של כל בעלי הדירות, הילדים והנכדים, אבל אתם לא מבינים שאתם דמות חיקוי לכל השכונות בישראל, והם ידעו, כן, זה ניתן לעשות והחלום מתגשם.